הנה כאן, בכנס הציוני הזה לזכויות אדם, המתקיים השנה בתחילת השבוע השני לקמפיין הכי מדובר במדינת ישראל, קמפיין השתולים, אפשר לקבוע בוודאות. אנחנו כבר ניצחנו. ולא משנה כמה יגנה אותנו הניו יורק טיימס, ולא משנה כמה יגנה אותנו עיתון הארץ וחלקים מהבעלית הפוסט ציונית, אנחנו ניצחנו. החברה הישראלית מבינה היום שהקרב הזה הוא קרב על הדמוקרטיה, ולכן היא רתומה כל כך לקמפיין. תראו את הסקרים. 53% מהציבור בעד הוצאת שוברים שתיקה מהחוק, על פי סקר שהופיע בערוץ 10. 65% מהציבור חושב שחייבים להטיל הגבלות על ארגונים פוליטיים שפועלים מול צה"ל, ממש כמו שכתוב בחוק השתולים, סקר שהופיע בערוץ הכנסת. 53% מהציבור חושב שצריך לאסור על הקרן החדשה לישראל לפעול בישראל, זאת על פי סקר של מכון סמית. לא יכול להיות שמדינות זרות יפעילו במיליוני דולרים ארגונים שתולים בחברה הישראלית. מה לאיחוד האירופי הענק, שיש לו 28 מדינות, לממן כאן את בצלם? מה זה הדבר הזה? שממשלת נורווגיה מממנת באמצעות ארגונים שתולים, הגנה על מחבלים, ומממנת ארגונים שמשקרים בעולם, שמדינת ישראל היא מדינת אפרטייד, שעושה טיהור אתני בבדואים. השקרים האלה חייבים להיפסק, וחייבים להפסיק את המימון הזר שמניע אותם. חיילי צהל שמסתובבים ביהודה ושומרון עם מסכות על הפנים, בגלל מצלמות של בצלם ומחסום וואץ', לא מחתימים בישראל דרכונים, מי שהיה פה בשדה התעופה לאחרונה, לא מחתימים בדרכון עם חותמת, אלא נותנים לך טיקטה כזאת קטנה, כדי שלא ידעו שביקרת בישראל. מי מממן את התעמולה הזאת? מאיפה זה בא? אנחנו שואלים, מדוע קרן פלסטינית שפועלת ברמאללה מפרסמת שהיא ממנה באמצעות בצלם לוביסט בכנסת? מה זה הדבר הזה? איך ייתכן שאותה קרן פלסטינית מתגאה בכך שהיא ביקשה עדות אחת נגד צה"ל של שוברים שתיקה, ושוברים שתיקה גאים לספר שהם נתנו 57 עדויות לאותה קרן פלסטינית? מה זה הדברים האלה? ישראל היא המדינה היחידה בהיסטוריה שמצליחה לקיים חברה חופשית תחת כל כך הרבה שנים של אתגרים קיומיים. הרי הטרור קדם למדינת ישראל, להקמת המדינה. לא בריטניה ולא שוודיה ולא גרמניה סובלות מטרור בלתי פוסק כבר 100 שנה, ובטח לא במרחב הגיאופוליטי האכזרי שבו אנחנו נמצאים. התנועה הציונית הצליחה להקים כאן מדינה לתפארת, ומדינת הפאר הזו מצליחה לקיים חברה פתוחה ותוססת, ויותר חשוב, בטוחה ובעלת זכויות אדם וזכויות אזרח. בישראל חיים יחד יהודים וערבים, בדואים ודרוזים, נוצרים וצ'רקסים בביטחון מוחלט. לא סוכלים כאן נשים, לא רודפים כאן מיעוטים, לא הורגים פה להטאבים. בטח שלא מגבילים בניית מסגדים לגובה כמו בשוויץ, בטח שלא מפעילים את חוק הרעלה כמו בבלגיה ובצרפת. מדינת ישראל בהשוואה של מדינות העולם היא אור, היא אור לגויים. ואם מדינת ישראל היא מדינה כל כך חזקה וכל כך חסונה ומצליחה לשמור על היותה כל כך שפויה באזור כל כך קשה, למה שניתן לארגונים שתולים לשנות אותם מבפנים? זה כל מה שאנחנו אומרים. במסע הציבורי הזה שיצאנו אליו, שהוא אחד המסעות הציבוריים לדעתי הכי גדולים שהמדינה הזאת ידעה, עושה כל כך הרבה רעש, ראינו תמיכה כל כך כל כך גדולה. מעל 27 אלף איש חתמו על העצומה שלנו להעביר את חוק השתולים. ראינו מכתב של משפחות שכולות שנחלצו לעזרתנו, קצינים במילואים, ראש הממשלה, שר הביטחון, שר החינוך, כולם מדברים על הבעיה שאנחנו מדברים עליה, להפסיק את המימון המדינתי הזר
אנחנו לא רפובליקת בננות, אנחנו מדינה חזקה, לא צריך את ההתערבות שלהם. המנדט הבריטי נגמר, עוד שסבא שלי היה בקיבוץ בית זרע ב-47, נגמר. אנחנו רוצים ריבונות, מדינה עצמאית וחופשית וחזקה. זה כל הקמפיין הזה, זה כל הקמפיין הזה. זאת הקריאה שלנו, וזאת הסיבה שהחברה הישראלית כל כך מחזקת אותנו וכל כך תומכת בנו. היום במקרה עמדתי בתור בסופר, ניגש אליי מאבטח, אמר, באמת, כל הכבוד, כאילו, מכל מקום, באמת, מכל מקום. אז עכשיו אני רק אסיים בהבטחה שאני תמיד מסיים כל נאום וכל נסיעת דברים. אני רוצה לסיים בהבטחה. תנועת אם תרצו, או כולנו בכלל, אנחנו נמשיך להגן על מדינת ישראל, אנחנו נמשיך להגן על חיילי צה"ל, אנחנו נמשיך לשמור על מדינת ישראל, מדינה ציונית, מדינה יהודית ודמוקרטית, ואנחנו לא נרפה. אנחנו לא נרפה. אנחנו לא נרפה.